אומץ. צריך אומץ כדי להצליח, כדי לנצח. צריך אומץ כדי להגשים את החלומות שלנו. צריך אומץ כדי להתמודד עם האתגרים השונים והמכשולים. לא משנה באיזה דרך בחרתם. למקומות. אבל אומץ, בניגוד למה שחושבים, זה לא רק עוצמה פנימית. זה משהו הרבה יותר גדול. זה משהו שמקיף אותך ונותן לך כוחות בכל דבר שאתה עושה. ואומץ גם מגיע ממי שסביבך, מהמשפחה שעשתה עלייה מאתיופיה עם הסוכנות היהודית, למרות כל הקשיים בדרך. מהחברים שקיבלו, תמכו ועזרו לעולה חדש, מהמורים, המאמנים, ועם כולו שמחבק אותך במדינה קטנה ומאוד האמיצה. בזכות האומץ הזה, אני כאן גאה לייצג את ישראל באולימפיאדת טוקיו 2021.